ברוכים הבאים ליום רביעי. התרגול שלנו היום יתמקד במיקוד. רוב הטעויות שלנו, רוב הקשיים, רוב הבעיות שלנו נובעות מזה שהתודעה שלנו מפוזרת. גם כרגע אנחנו יכולים לשבת והראש יטייל בכל העולם. וכשהראש מטייל הוא בדרך כלל מגיע למחוזות לא נעימים. אז מאוד חשוב שנדע איך למקד את התודעה. איפה ממקדים? ברגע הזה. זה הרגע היחידי שבאמת קיים, הרגע היחידי שבאמת אפשר ממנו להשפיע על העתיד. אז מיקוד בנשימה, על ידי ספירת מחזורי נשימה. אנחנו תכף נמקד את תשומת הלב בשאיפה והנשיפה, ונספור מחזורי נשימה. הספירת מחזורי נשימה מאפשרת לנו תודעה ממוקדת. כשהתודעה ממוקדת היא נהיית שקטה. וכשהיא שקטה היא הופכת להיות צלולה. ומתוך הצלילות אנחנו חוזרים לראות את הדברים כפי שהם. ללא הפרשנות שלנו, ללא שיפוטיות, ללא אפליה, ללא השוואות, ראייה נקייה. כתוצאה מזה פועלים באופן נקי, ספונטני, חופשי ומדויק. אז שבו ישר, גב ישר, יד שמאל על יד ימין, הגודלים נוגעים חלות אחת בשנייה, המבט ממוקד, עיניים פקוחות למחיצה, כתפיים שמוטות. קחו שאיפה פנימה לבטן, ונשיפה החוצה, ספרו בלב אחד. שוב שאיפה ונשיפה, ספרו 2. שאיפה, נשיפה, 3. וכך עד 10. בואו ננסה. אם יש לכם ספק או התבלבלתם באיזה מחזור נשימה אתם נמצאים, חזרו להתחלה. התחילו שוב, מאחד. ואם הגעתם למחזור העשירי, התחילו שוב מההתחלה, מאחד. תאפשרו לנשימה להיות טבעית ורגועה. אם באות מחשבות, רגשות, אל תילחמו בדבר, אל תדחו דבר, אלא מקדו את כל תשומת הלב בנשימה ובאיזה מחזור אתם נמצאים כרגע. אל תיתנו לתודעה לנדוד או להתפזר. מקדו אותה שוב בספירת אותו מחזור שבה אתם נמצאים. אין שום דבר שאתם צריכים להשיג או להתחבר או להגיע. פשוט להיות עם הנשימה ולספור את אותו מחזור שבו אתם נמצאים. בכל פעם שאנחנו מתבלבלים או יש לנו ספק, התחילו שוב מאחד. תרגלו כך שוב ושוב עד אשר התודעה תהיה ממוקדת ושלווה.
לב שאתם ערים לנשימה, ערים באיזה מחזור אתם נמצאים, ולא נותנים לתודעה לבדוד, לגמרי ממוקדים. שאיפה פנימה, נשיפה החוצה, סופרים את אותו מחזור, מ-1 עד 10, ולהמשיך כך שוב ושוב. לאט לאט שחררו את הספירה, הביאו את תשומת הלב לכפות הידיים, הזיזו קצת את האצבעות, יצאו מהמדיטציה. תודה רבה שתרגלתם, תודה רבה על המאמץ. אתם יכולים לקחת את ספירת מחזורי הנשימה לעוד חלקים ביום יום, מדי פעם לעשות איזושהי עצירה מהפעולה שלנו היומיומית, לקחת כמה נשימות, לספור את מחזורי הנשימה, לתת לתודה שוב להירגע ולנוח, ואז לחזור לפעולה חדשים, נינוחים, רעננים, מחדש שוב ושוב. תודה רבה על התרגול, ואנחנו ניפגש מחר בתרגול נוסף של נשימה לבטן התחתונה.